אתם בטח שואלים את עצמכם מאיפה נפלה עליי כל הכריזמה הזאת. איך בכלל הגעתי לדרגה כזאת של כריזמה? ואיפה כל הביטחון העצמי הזה? אז דבר ראשון אני רוצה לבקש סליחה. אני יודע שאתם סובלים כל פעם שאתם רואים כמה אני יפה, כמה אני מוצלח, כמה יש לי, ויש, אבל זה לא באשמתי, זה בא לי טבעי. מי שלא הולך עד הסוף, מי שלא נותן את הכל, מי שלא הולך עד הסוף, מי שמוותר היום. אני רוצה שכל אחד פה ישאל את עצמו איפה הוא היה ברגע שאני עשיתי את הבחירות הנכונות.